אחרי שראינו בפעם הקודמת שהעיקרון שעומד מאחורי המצוות זה לזכך את האדם. אני רוצה בתחילת הפתיחה של החלק הזה ללמוד רמב״ם, שמתייחס לסגת המצוות ומחלק את כלל מצוות התורה לשתי קבוצות מרכזיות. יש לנו בתורה תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה ושס"ה מצוות לא תעשה, מצוות עשה מצוות אקטיביות, מה עלינו כן לעשות, כמו למשל להניח תפילין, לשמור שבת, לאכול מצה בפסח, לשבת בסוכה, אלה פעולות פוזיטיביות מה אתה צריך לעשות. ויש כמובן מצוות לא תעשה, שס"ה, 365 מצוות לא תעשה, שדברים שעליך להימנע מלעשות, כמו לא תרצח, לא תגנוב, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. עכשיו, הרמב"ם מתייחס לכלל מצוות התורה בספרו היד החזקה בהלכות מעילה, בפרק ח', הלכה י"ב, וזה לשונו. ראוי לאדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה ולידע סוף עניינם כפי כוחו. יש מצוות תלמוד תורה עניינה שאדם לא רק ילמד מה צריך לעשות, אלא גם יתבונן בדבר וינסה להבין את זה כפי כוחו. כפי כוחו הכוונה היא לפי יכולת השגתו, כמובן. כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו דעת, נתן לנו שכל, נתן לנו יכולת להבין דברים, ואנחנו, השכל, צריך לדעת, זה לא רק מתנה, אלא זה בעיקר אחריות. צריך, קיבלת מתנה, תשתמש בה. עכשיו, כשאנחנו רוצים להבין את מצוות התורה, אנחנו צריכים לדעת שכוחנו השכלי, יכולת ההשגה השכלית שלנו, יכולה להגיע עד מקום מסוים. אבל הואיל ונותן התורה, נותן המצוות, רואה את הדברים באופן שהרבה מעבר ליכולת האדם לראות אותם, הרי שהכוונה במצוות היא הרבה מעבר למה שהאדם יכול להבין. ואף על פי כן, יש מחויבות לאדם להבין לפי כוחו, זה מה שהרמב"ם כאן אומר. לפי כוחו, לפי יכולת השגתו. והואיל והשגתו היא מוגבלת, הרי יכול מאוד להיות שאפילו אם הוא יאמץ את כל יכולת ההשגה שלו, את כל כוחו, יהיו מצוות בתורה שהוא לא יבין אותן. כאן האדם צריך להיזהר. הוא צריך להבין שמי שנתן את התורה יודע יותר ממנו. הכוונה היא לא רק ממני ומכל אחד מאיתנו, אלא מכלל כל האנושות כולה. אם ניקח את כל ההשגה השכלית הכי מדהימה שהייתה מאז ימות עולם אצל כל בני האדם בעולם, ונרכז אותה לשכלו של אדם אחד, עדיין היכולת של ההשגה הזאת, למרות עוצמתה המדהימה ביחס לכל בני האדם שמתחתיו, עדיין יש משהו מעבר לזה, וזה חוכמת האלוקים. ולכן, האדם מחויב להתבונן במשפטי התורה כפי כוחו, אבל הוא ממשיך ואומר, ודבר שלא ימצא לו טעם ולא ידע לו עילה, לא, השכל של האדם לא ימצא בו היגיון, מדוע צריך אותו? אל יהא קל בעיניו ולא יהרוס לעלות אל השם פן יפרוץ בו. שלא ימהר לבקר את המערכת ולהגיד, אני לא מבין למה אלוקים ציווה את זה, אפשר בלי זה. שחלילה לא יעשה דבר כזה, מהסיבה שהמחשבה שלו איננה משיגה את עומק הדברים, היא לא רואה את כל התמונה כמו שהקדוש ברוך הוא בורא הבריאה יודע אותה. ולא תהיה מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי החול. זאת אומרת, ההשגה האנושית היא טובה כסמכות, כאוטוריטה, בהבנת הדברים, דברי החול, הדברים היומיומיים שאנחנו עוסקים בהם. אבל כשאנחנו רוצים להבין את מצוות התורה, ומצוות התורה לא ניתנו לנו רק לצורך הממד הפיזיקלי שלנו, שבו נגיד שיש לנו יכולת השגה מסוימת, גם פה היא כל הזמן מתפתחת, המדע כל הזמן מגלה דברים שלא ידענו קודם לכן. אבל מצוות התורה עוסקות לא רק בגוף, לא רק בחלק הפיזיקלי, אלא בחלק הרוחני, ולא רק בחלק הרוחני, אלא גם בהרמוניה, בקשר הגומלין, באינטראקציה שקיימת בין החומר לבין הרוח. וזה נמצא מעבר לתפיסת האדם, מעבר ליכולת הבנת האדם. ולכן הוא אומר, לא תהיה מחשבתו בו איזשהו דבר, כלומר מצווה ממצוות התורה, שהוא לא ישפוט אותה כמו שהוא שופט את יתר דברי החולין. ולא תהיה מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי החול. וכאן הדברים הרי נכתבו בהלכות מעילה, אז בהקשר הזה הוא אומר כך, בואו ראה, כמה החמיר התורה במעילה? אדם שלקח איזשהו דבר חולין, אני יודע, תלה שהיה לו, והוא הקדיש אותו לבית המקדש. אז עד שהוא הקדיש אותו לבית המקדש, הוא היה חולין, היה אפשר להשתמש בו, לגוז את צמרו, אם זה שור, לחרוש איתו את השדה וכן הלאה. מהרגע שהוא הוקדש, הוא הופך להיות קדוש, ואסור לעסוק בו בדברי חולין בכלל. זה לא שלך, זה כבר של הקדש, זה ברמה אחרת לגמרי, יש לו מימד שמעבר למימד החומר הרגיל.
עכשיו, הרמב"ם בא ואומר ככה, בואו ראה, כמה החמיר התורה במעילה? ומה עצים ואבנים ואפר ואפר? כיוון שנקרא שם אדון העולם עליהם, בדברים בלבד נתקדשו. כלומר, אם אדם לוקח עץ ומקדיש אותו לבית המקדש, נגיד עצים לעצי המערכה, היו עצים שהוא יכל להשתמש בהם להסקה יומיומית אצלו בבית, הוא מקדיש, אומר, אלה יהיו עצים, עצים למזבח, לעצי מערכה. באמירת הדברים בלבד, הוא הרים את העצים האלה ממצב שהם חולין וכל אחד יכול להשתמש בהם, במצב שבו אף אחד לא יכול להשתמש בהם, הם מוקדשים רק לקודש. ומי שמשתמש בהם אחרי שהם מוקדשו, הוא מעל, ומעילה זה דבר מאוד חמור. אז הוא נותן פה קל וחומר. ומה העצים והאבנים ואפר ואפר? כיוון שנקרא שם אדון העולם עליהם, כלומר אם אדם יקדיש אותם. אז בדברים בלבד נתקדשו, וכל הנוהג בהם מנהג חול מעל בה, ואפילו היה שוגג צריך כפרה. קל וחומר למצווה שחקק לנו הקדוש ברוך. הקדוש ברוך הוא חקק לנו מצווה. לא בני אדם אמרו את הדברים. בהקדש אדם נותן בדבריו שלו מדרגה של קדושה לדברים של חולין. אבל כאן מדובר בדברים שלא אדם, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו חקק לנו אותם, שלא יבעט בהם האדם מפני שלא ידע טעמם, ולא יחפה דברים אשר לא כן על השם, ולא יחשוב בהם החשבתו כדברי החול. כלומר, האדם לא יכול לבוא להגיד, אני לא מבין את זה, מכיוון שאני לא מבין את זה, לכן זה לא נכון, או לכן זה לא רלוונטי אליי. כי כאמור, הדברים נמצאים ברמת, בגובה, שנמצא מעבר לתפיסת ליכולת תפיסת האדם. הרי נאמר בתורה, עכשיו הוא מתייחס לעניין הזה והוא ממשיך הלאה, לעניין חלוקת מצוות התורה לשתי קבוצות. נראה מה הוא אומר. בפסוק כתוב כך, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. שימו לב, יש פה חזרה על שני דברים. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. זה לא מקרי, זה לא חזרה סתמית על דברים. יש חוקים ויש משפטים. אז הוא אומר ככה, שאת החוקים צריך לשמור, ואת המשפטים צריך לעשות. אמרו חכמים, הרמב"ם מצטט את חז"ל, והוא אומר ככה, אמרו חכמים, ליתן שמירה ועשייה לחוקים כמשפטים. החוקים הם יותר רגישים פה, וצריך לשמור אותם, כמו את המשפטים. מה זאת אומרת? כאילו שהמשפטים הם דבר שהוא מובן מאליו שצריך לשמור אותו. והחוקים לכאורה הייתה סיבה אולי לחשוב שהם פחות מזה. הוא אומר לך, לא, בתורה כתוב, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. אמרו חכמים, ליתן שמירה ועשייה לחוקים כמשפטים. והעשייה ידועה, כלומר, מה ההבדל בין שמירה לבין עשייה? והעשייה עניינה, עשייה ידועה הוא שיעשה החוקים. פשוט לבצע. והשמירה שיזהר בהם, ולא ידמה שהם פחותים מן המשפטים. כי היה מקום לחשוב ככה, בהמשך נבין למה, מה ההבדל בין חוקים למשפטים. אבל משפטים הוא יוצא מנקודת הנחה שאדם מבין את הצורך בהם, אבל אדם ייזהר בהם, גם יעשה אותם וגם ייזהר בהם. החוקים לכאורה הייתה סיבה לחשוב שאולי הם פחות, לכן התורה מזהירה הם לא. הם כמו המשפטים, אתה צריך גם לעשות אותם וגם להיזהר בהם. עכשיו, מה זה חוקים ומה זה משפטים? הוא ממשיך. והמשפטים הם המצוות שטעמם גלוי וטובת עשייתן בעולם הזה ידועה. כגון איסור גזל ושפיכות דמים וכיבוד אב ואם. כלומר, אם אנחנו לוקחים עכשיו את כל מצוות התורה ונסים להבין אותם אחד לאחד, יהיו רבות, מצוות רבות, שכמו שאמרתי קודם לכן, גם ילמד להגדר ניתנת תורה, כדי לקיים חברה תקינה שנוח לחיות בה, בני אדם היו מחוקקים אותם. כמו למשל, איסור גזל, איסור רצח, כיבוד הורים. הרבה דברים כאלה, איסור לשון הרע, שהם דברים מובנים. כל המצוות האלה כאילו ש... אני רוצה לדייק. אותן מצוות בתורה ששכל האדם מבין את התועלת שבהם, מבין את הנחיצות שבהם, אלה קרויים משפטים. החוקים לעומת זה הם מצוות ששכל האדם לא מבין את נחיצותם ואת הצורך בהם. והחוקים הן המצוות, ממשיך הרמב״ם, שאין טעמם ידוע. אמרו חכמים, חוקים חקקתי לך, ואין לך רשות להרהר בהם. כלומר, זה חוק וזהו זה, זה גזרת מלך. ויצרו של אדם נוקפו בהם. כלומר, היצר בא לאדם ואומר לו, מי צריך את זה? זה לא מובן, הרי תבין, אין בזה היגיון, ההיגיון שלך לא מוצא בזה טעם. אז היצר בא ואומר שמכיוון שההיגיון שלי לא מוצא בזה טעם, לכן לא צריך לעשות את זה. זה לא נצרך. ויצרו של אדם נוקפו בהם.
ואומות העולם משיבים עליהם. ואתה גם רואה שאומות העולם חיים בלי כל החוקים האלה, כמו שהזכרנו קודם לכן, לאומות העולם יש 7 מצוות בלבד. אין להם את האיסורים שיש לנו, כמו למשל בשר חזיר, או איסורי אכילה, בשר בחלב, ופרה אדומה, וסעיר המשתנה, הוא נותן את הדוגמאות האלה בהמשך. כלומר, כל החוקים האלה שאתה רואה שרוב בני אדם בעולם, כלומר, אומות העולם מסתדרים יפה מאוד בלעדיהם, גם אתה בתור יהודי לא מבין את ההיגיון בזה. אתה מנסה לחשוב מה הסיבה של הדבר ואתה לא מצליח להבין. ואלה קרויים חוקים. עכשיו, מכיוון שהשכל של האדם לא מבין את נחיצותם, ליצר יותר קל לבוא ולהגיד, אפשר בלעדיהם. זה בדיוק הנקודה פה שהתורה אומרת לנו, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל מצוות, משפטיי ועשיתם אותם. ממשיך בלשונו של הרמב״ם. אמרו חכמים, חוקים חקקתי לך ואין לך רשות להרהר בהם. נסביר את זה עוד מעט. ויצרו של אדם נוקפו בהם. ואומות העולם משיבים עליהם, כגון איסור בשר חזיר ובשר בחלב, ועגלה ערופה ופרה אדומה ושעיר המשתלח. וכמה היה דוד המלך מצטער מן המינים, כלומר, דוד, בתוך החברה שבה הוא חי של כל מיני נסיכים ומלכים, הם כל הזמן הכופרים שביניהם היו באים ומקנטרים אותו. מה אתה באמת, אתה מלך, תהיה רציני, תצא מזה, אתה לא צריך את הדברים האלה. וכמה דוד המלך היה מצטער מן המינים ומן העובדי כוכבים ומזלות, שהיו משיבים על החוקים. וכל זמן שהיו רודפים אותו בתשובות השקר שעורכים לפי קוצר דעת האדם. כלומר, הם היו טענים לו טענות לוגיות לכאורה. בוא תשמע, זה לא מתקבל על הדעת, זה לא מתקבל על איזה דעת. לא מתקבל על דעת האדם. עכשיו, הם יוצאים מנקודת הנחה שדעת האדם זה הסמכות העליונה ביותר. אין שום דבר מעבר לדעת האדם. מה שהוא אומר כאן זה שדעת האדם היא מוגבלת. זה מה שהוא קורא פה קוצר דעת האדם. יש גבול ליכולת דעת האדם. ואם אדם שופט לפי דעתו, אז הדברים באמת נראים כמיותרים. אבל אנחנו יודעים שיש דעת מעבר לדעת האדם, דעת עליון, דעת הקדוש ברוך הוא, ולכן זה לא שאין היגיון בדברים, אלא אין כוח, השכל האנושי לא מספיק חזק, לא מספיק עוצמתי כדי להבין ולהכיל את הדברים האלה. זה המשמעות של אין לך רשות להרהר אחרים שהזכרנו קודם לכן. כלומר, אתה חייב להפעיל את השכל, אתה חייב להבין, רק אתה צריך להבין שיש דברים שאתה לא מבין. כשאתה חושב שאתה מבין הכל, אתה בבעיה. עליך להבין או לנסות להבין, להשתדל בהבנת, כמו שהוא אמר בהתחלה, להשתדל בהבנת הדברים לפי כוחו של האדם. את מה שאתה מסוגל להבין, תבין. אבל הדברים שנמצאים מעבר ליכולת השגת האדם, ויש דבר כזה, ויש דבר כזה, יש דברים במציאות שנמצאים מעבר ליכולת תפיסת האדם. שמה, אם אתה יודע שהם ניתנו מבורא העולם, אל תהרהר אחרי זה. כלומר, הביקורת שלך, לפי השכל המוגבל שלך, היא לא רלוונטית, כי היא לא יכולה לבקר מערכות גדולות ממנה. אוקיי, והוא ממשיך ואומר בקשר לדוד המלך, שהיו מקנטרים אותו, והוא אומר, ככל שהיו מקנטרים אותו יותר, היה מוסיף דבקות בתורה, שנאמר, הוא מצטט פה פסוק בתהילים, קופיותת, תפלו עליי שקר זדים, אני בכל לב אצור פיקודיך. הם טוענים את הטענות שלהם לפי קוצר דעתם, ואני יודע את האמת, ולכן אני נאמן בכל ליבי לשמור את מצוותיך. ונאמר שם בעניין, כל מצוותיך אמונה, שקר רדפוני עוזרני. אני יודע שהמצוות שלך הם האמת הצרופה, והם טוענים טענות של שקר על זה. לכן תעזור לי להתגבר על היצר ולהיות נאמן לעשיית הדברים כמו שאתה ציווית אותם. ממשיך הרמב"ם ואומר, וכל הקורבנות כולם מכלל החוקים הם. מדבר פה על הלכות מילה, מדבר על ההיגיון של הקורבנות. כי באמת, זה סוגיה בפני עצמה. פעם אולי נצטרך לתת לזה שיעור בפני עצמו. מה עניין, מה טבעם של הקורבנות? מי צריך דבר כזה? קורבן שמוקרב על המזבח, לא כדי שלאכול את בשרו, אלא כדי שהוא יוקטר כולו, וגם לפי סדר מסוים, מה צריך להיות, איך צריכה להיות השחיטה, מה מקטירים, מה שורפים. כל הדברים האלה הם דברים שאתה לא מבין בכלל מה צורך בכל הדבר, ולמה זה צריך לעשות בדיוק לפי הפרטים האלה. אז הרמב"ם בא ואומר כל עבודת הקורבנות, כולן, הם מכלל החוקים. אמרו חכמים שבשביל עבודת הקורבנות העולם עומד. זה המשנה במסכת אבות, פרק א', משנה ב'. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה. העבודה זה עבודת הקורבנות. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. עבודה זה עבודת הקורבנות, ועל זה העולם עומד. אז אנחנו כמובן לא מוצאים את הקשר בין קורבן לבין העולם וקיומו. אבל זה מה שכתוב. ואלה בדיוק הדברים שנמצאים מעבר ליכולת השגת האדם.
אמרו חכמים שבשביל עבודת הקורבנות העולם עומד, שבעשיית החוקים והמשפטים זוכים הישרים, כלומר אנשים שהולכים ביושר בצורה הנכונה, בדרך הישרה לכיוון הגשמת הייעוד, זוכים הישרים לחיי העולם הבא. והקדים התורה ציווי על החוקים שנאמר, חוזר על הפסוק שהוא אמר, שציטט קודם לכן, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. גם שם מוזכרים החוקים של המשפטים וגם בפסוק הזה, חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זה לשון של הרמב״ם. אם כן, מה למדנו מזה? שישנם מצוות בתורה שנמצאות מעבר להשגת, להשגת שכל האדם. רבנו סעדיה גאון, עוד לפני הרמב״ם, מחלק את מצוות התורה, באותה צורה רק קורא לזה שמות אחרים, כך שאם פעם תתקלו במושגים האלה, תוכלו להבין אותם, אני רק אוסיף פה את דבריו של רבנו סעדיה גאון. הרמב״ם מחלק את כל מצוות התורה לשתי קבוצות, חוקים ומשפטים. המשפטים אלה המצוות שטעמם מובן לשכל, אנחנו יכולים להבין את ההיגיון האנושי והתועלת האנושית בהם. החוקים אלה המשפטים, החוקים הם אלה שהשכל האנושי לא מוצא בהם מהלך. ויש בהם סיבה, רק היא נמצאת מעבר ליכולת השגת האדם. רבנו סעדיה גאון קורא לזה בשמות אחרים, הוא מתכוון לאותו דבר, הוא קורא לזה בשמות אחרים, הוא קורא לזה המצוות השכליות והמצוות השמעיות, מלשון שמיעה. המצוות השכליות הן מצוות שכאמור גם למעלה הייתה ניתנת התורה, בני אדם היו מחוקקים אותם בפני עצמם כי מבינים את התועלת בהם. זה נקרא מצוות שכליות, השכל האנושי מסוגל להבין תועלת מסוימת שיש בהם. כמובן, בדרך אגב אני רק אומר, שגם המצוות שהשכל האנושי מוצא בהם טעם, צריך להבין שזה לא כל הטעם. יש גם במצוות שטעמם לכאורה גלוי דברים נסתרים שהשכל האנושי לא יודע אותם. כך שיוצא שאפילו המשפטים הם בעצם חוקים. רק אותם חוקים שאנחנו מוצאים בהם את התועלת, קל לנו איתם. כלומר, אנחנו מבינים את זה כי אנחנו היינו מחוקקים את החוקים האלה גם כן, את המשפטים האלה גם כן. רבנו סעדיה גאון קורא למצוות שהשכל האנושי לא מחייב אותם, מצוות שמעיות. על שום מה? שמעיות. מכיוון ששמענו אותם בסיני. כלומר, מצוות שאלמלא שמענו אותם בסיני מפי הקדוש ברוך הוא, לא היינו מעלים בדעתנו בכלל את הצורך ואת הנחיצות שלהם. אז למעשה הם הדברים, זה רק כינויים שונים או קטגוריות שונות. הכותרת של משפטים בלשון הרמב״ם זה מה שהרבנו סעדיה גאון קורא מצוות שכליות. חוקים בלשון הרמב״ם זה מה שהרבנו סעדיה גאון קורא מצוות שמעיות. אלה אם כן המצוות בתורה. זו חלוקתם. עכשיו, אני הייתי רוצה לנסות עכשיו לתת איזשהו פתיח, איזושהי הקדמה עקרונית, שתזכיר בקצרה יסודות פילוסופיים במחשבה היהודית. נזכיר אותם בקצרה, כי כל אחד מהם זה נושא ארוך בפני עצמו שראוי לדיון שלם, כדי להבין את הסוגיה שלפנינו שזה עניין טעמי המצוות. אז ככה, הדבר הראשון זה שצריך לדעת שיש בורא שברא את העולם. כלומר, בלי זה אתה לא יכול בכלל להבין, לנגוע בסוגיית המצוות. כדי להבין את המצוות אתה צריך קודם כל להבין שיש מצווה. יש בורא שברא את העולם. כמו שכתוב בספר בראשית, בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה כולה. אלה עקרונות, אנחנו נצרף אותם ועוד מעט תראו למה כל אחד מהם נדרש, צריך לציין אותו. אם כן, יש בורא שברא את העולם. הבורא שברא את העולם, צריך לדעת, מאוד חשוב, הוא מה שנקרא בלשון התנ״ך, בספר איוב, וזה ביטוי שהשתרש אחרי זה בפילוסופיה, הוא כל יכול. כל יכול. אלוקים הוא כל יכול. למה חשוב להבין את זה? מכיוון שאנחנו לא רואים את סיבת הבריאה, אנחנו לא רואים את אלוקים. אנחנו רואים את הבריאה, שזה התוצר. אנחנו לא רואים את היוצר. וכל השגתנו, כנבראים בתוך הבריאה, הנבראים האינטליגנטים שבבריאה, אבל אנחנו חלק מהבריאה, כל השגתנו מסתכמת בבריאה עצמה. והבריאה במהותה היא מוגבלת. יש לה נקודת התחלה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, לפני זה זה לא היה. ויש לה ממילא גם נקודת סיום, כי כל מה שיש לו התחלה יש לו סוף. הבריאה מוגבלת במקום, הבריאה מוגבלת בזמן, הבריאה מוגבלת. כשאנחנו נדרשים אינטלקטואלית, עיונית, לסיבת הבריאה, כלומר לאלוקים, אנחנו צריכים לדעת, וזה חשוב מאוד, שאין מה לדמות שום דבר מתוך הבריאה המוכרת לנו אל הבורא.
כמו שאמרנו, הבריאה מוגבלת, והבורא הוא בלתי מוגבל. זה המשמעות של כל יכול. כל יכול זאת אומרת שאין גבול ליכולתו. אז צריך לזכור את העיקרון הזה. יש הבדל עצום בין הבורא לבין הבריאה. הבורא הוא כל יכול, והבריאה מוגבלת ביכולותיה. זה היסוד הראשון. היסוד השני, כשהבורא ברא את העולם, בריאת העולם לא הייתה לצורכו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא בשבילו, אלא בשבילנו. העולם נברא בשביל האדם, לא בשביל האלוקים. זה נגזרת למעשה של עובדת היותו כל יכול. אם הוא כל יכול, אין לו גבול. אין גבול ליכולותיו. ואם היה לו צורך איזשהו צורך, הרי אתה צריך משהו כשחסר לך אותו, נכון? אז אם היה לאלוקים איזשהו צורך, אז היה לו חיסרון, היה חסר לו משהו. ואם היה חסר לו משהו, אז הוא לא כל יכול. והואיל והוא כל יכול, לא חסר לו כלום. ואם לא חסר לו כלום, אין לו צורך. ואם אין לו צורך, זאת אומרת, בריאת העולם לא נעשתה לצורכו. למה בכל זאת הוא ברא את העולם? לצורך האדם. נזכור את היסוד הזה, העולם לא נברא בשביל האלוקים, העולם נברא בשביל האדם. כמו שאמרתי, זה היסוד השני שאותו אני רוצה להזכיר כאן, וכל אחד מן היסודות האלה הוא ים שלם של אינפורמציה שצריך ללמוד. בקשר לשני אלה, הראשונים, שהאלוקים הוא כל יכול ושהעולם נברא לצורך האדם, אני ממליץ למי שהנושא מעניין אותו, לשמוע שיעור אחר, הרצאה אחרת שניתנה במסגרת של ההרצאות שנמצאות באתר של ערכים, שנקראת תכלית הבריאה על פי תורת הקבלה, שם מתבארים קצת שני היסודות האלה. אנחנו כאמור רק מזכירים אותם, אז עוד פעם, היסוד הראשון, אלוקים הוא כל יכול, היסוד השני, העולם נברא לצורך האדם. אנחנו מתקדמים הלאה, היסוד השלישי, האדם מורכב מגוף ומנשמה. האדם הוא יצור דואלי, יש בו שני ממדים, את הממד הפיזיקלי שלו ואת הממד הרוחני שלו. כלומר, גם האדם הוא לא כל כך פשוט. החלק הפיזיקלי שלו זה הגוף, הגוף הוא חומר ככל החומר. אבל לכל אדם יש נשמה, ונשמה זה מציאות נבראת, אבל לא חומרית, מציאות רוחנית, גבוהה יותר מהאלמנטים הפיזיקליים שהם מדידים, הם ניתנים לבדיקה, במעבדה, במבחנה, ואנחנו יכולים להתייחס אליהם. לאדם יש נשמה לא חומרית שהיא יותר גדולה מגבולות החומר. אוקיי, זה היסוד השלישי. היסוד הרביעי שהוא מצטרף ליסוד השלישי, זה שהאדם נמצא בתוך העולם. לכאורה זה ברור, אבל צריך לזכור פה את הנקודה הבאה. העולם עצמו מורכב מממד פיזיקלי וממד על פיזיקלי. וזה בעצם הפסוק הראשון בתנ"ך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. את החומר ואת הרוח. אני בהמשך בעזרת השם רוצה להרחיב בזה קצת יותר, להסביר באופן פנימי יותר את המשמעות של המושגים האלה, שמיים וארץ או חומר ורוח. אבל נזכור עוד פעם, בסיכום, יש הקבלה מעניינת בין האדם לבין העולם. האדם מורכב מגוף גשמי ומנשמה רוחנית, והעולם מורכב מהמציאות הפיזיקלית שלו והמציאות הרוחנית שלו. היסוד הבא, הסיבה שמופיעה בספרי קבלה. מדוע אלוקים ברא את העולם? כאמור, לא כי הוא היה צריך אותו. כי אם הוא היה צריך, אז הוא היה בעל חיסרון, ואם הוא בעל חיסרון הוא לא כל יכול, ואם הוא לא כל יכול, הוא לא יכול להיות בורא עולם. כי בורא עולם צריך להיות לא כל יכול. צריך להיות כל יכול. הוא לא יכול להיות לא כל יכול. אז למה אם כן בכל זאת ברא אלוקים את העולם? כמו שאמרנו, העולם לא נברא לצורך האלוקים, אלא נברא לצורך האדם. מה עמד מאחורי הדברים? הרצון האלוקי להיטיב לאדם. הקדוש ברוך הוא רצה להיטיב, והוא רצה לחלק את טובו שלו, שהיה בו, שישנו בו והיה בו קודם בריאת העולם, עם נבראיו. לכן הוא רצה לברוא נבראים, כדי לתת להם את ההטבה. כדי שההטבה הזאת תינתן לנבראים בצורה הנכונה, הם צריכים להיות זכאים להטבה. זאת אומרת, הם לא מקבלים את זה באופן אוטומטי כמתנת חינם, אלא הם צריכים לרכוש את זה. צורת הרכישה היא לברוא נברא, שיש לו יכולת רכישה של כלי הקיבול להטבה האינסופית. לדבר הזה קוראים בחירה חופשית. הבחירה החופשית היא האופן, כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא נברא, שיהיה מסוגל להתמודד, לעמוד באתגר, האתגר הוא הבחירה החופשית, ואז הוא יהיה זכאי לרכישת הטבתו, ההטבה שהאלוקים רוצה לתת לו, בזכות ולא בחסד. כלומר, לא כמתנת חינם, אלא כמי שעמל על זה והוא בעל הדבר עצמו.
כל הדברים האלה גם הם מתבהרים באותה הרצאה שנקראת תכלית הבריאה על פי תורת הקבלה. יסוד נוסף, מאוד חשוב. הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא יותר גדולה ממה שאנחנו רואים. את זה אנחנו כבר התחלנו להבין כשהתחלנו להתבונן מעבר לכדור הארץ, לחלל המדהים שמסביבנו, שעשרות השנים האחרונות, ולמעשה כמעט כל יום שעובר, מראה שאנחנו יודעים עליו מעט מאוד מכפי שהוא, מה שהוא באמת. אפילו החלל הפיזי של כל המציאות, של כל היוניברס. אבל העולם הרבה יותר גדול מזה גם כן. וכאן באים שני מושגים במחשבת היהדות, שצריך להבין אותם, והם יסוד, בלעדיו אתה לא מבין, אתה נראה לך שאתה... יש דבר שנקרא העולם הזה, ויש דבר שנקרא העולם הבא. העולם הזה, זה המציאות הגלויה, מה שאנחנו רואים. העולם הבא, זה המציאות הנצחית שנמצאת מעבר למקום ולזמן. אז יש מושגים, העולם הזה והעולם הבא. התכלית, דהיינו, הרצון האלוקי להטיב לאדם, ההטבה הזאת לא ניתנת במסגרת העולם הזה. העולם הזה הוא קטן מדי בשביל זה, כי ההטבה הזאת היא נצחית, היא אבסולוטית, היא נצחית, כלומר היא לא מוגבלת במקום ובזמן. המציאות הפיזיקלית של היקום הפיזיקלי היא מוגבלת במקום ובזמן. ולכן אין בה מקום כדי לקבל את ההטבה האינסופית שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו. המקום כביכול, המציאות שבה היא תינתן אותה הטבה, היא המציאות הנצחית האינסופית שמכונה העולם הבא. העולם הזה הוא עולם שהאדם עובר אותו כהקדמה לעולם הבא, כמו שהמשנה במסכת אבות אומרת, העולם הזה דומה לי פרוסדור והעולם הבא דומה לי טרקלין. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. כלומר, העולם הזה כל מטרתו היא כדי להתקין את עצמו, לתקן את עצמו, לרכוש, הוא עולם הבחירה, הוא העולם שבו יש את האפשרות לרכוש את הכלים, כדי לקבל את ההטבה האינסופית שתינתן במסגרת העולם הבא. וכאן אנחנו מגיעים, אחרי כל היסודות האלה, לעניין המצוות. בגמרא כתוב ככה, שכר מצווה בהי על מלכה. לקבל את השכר, את האפקט, את התוצאה של המצווה, אין אפשרות במסגרת העולם הזה. כי מצווה זה החיבור של המציאות הפיזיקלית עם המציאות הגבוהה יותר, המציאות הרוחנית האינסופית. ולכן העולם הזה אין בו די כדי לשלם או לקבל בו את האפקט של המצווה. מצווה זה לקחת משהו מתוך המציאות הפיזיקלית ולהרים אותו, להרים אותו במהות, למציאות גבוהה יותר, נצחית ואינסופית. ולכן צריך לזכור, אין אפשרות לשלם, הקדוש ברוך הוא כביכול לא משלם, כי אין באפשרות הכלי שנקרא העולם הזה, להכיל את השכר האינסופי, אפילו לא על מצווה אחת. את כל הדברים האלה צריך לזכור כיסוד, כרקע, וזה מעורר סקרנות גדולה ועצומה לגבי השאלה, אם כן, מה זה מצווה? איך המצווה, מה זה בכלל מצווה? כיצד באמת פועל התהליך הזה, שבו אתה לוקח דבר טכני, פיזיקלי, סופי, ומצליח להכניס אותו למציאות אינסופית ונצחית. למעשה, זה הבסיס של כל הדבר שעליו אנחנו עוד רוצים לדון בסדרה הזאת. הדברים יהיו קצת מפורטים ולכן אולי ארוכים, אבל חשוב להבין, אנחנו מדברים פה על יסודות מאוד מאוד בסיסיים, שנמצאים בחלקים היותר עמוקים בתורה, וזה המושג שנקרא טעמי המצוות. אבל לשם אנחנו הולכים, לנסות להבין כיצד מצווה מרוממת דבר ממציאות טכנית, פיזיקלית, סופית, בת סיום, בת חלוף, בת נקודת חידלון, מרוממת אותה למצב של קיום נצחי ואינסופי.